בוא נדבר דקה על הדרכים לפתרון משבר הדיור בישראל, נוסף על כל היזמות של האוצר בשנים האחרונות. הנה שתי עובדות. אחת, יש בישראל הרבה אנשים, אבל מספר קטן של דירות. שתיים, 93% מהקרקעות בישראל הן בבעלות המדינה ובניהול הממשלה. זה אומר שככל שהממשלה תפשיר יותר קרקעות, ייבנו יותר בניינים ודירות, ותגדל ההשקעה בתשתיות הנלוות להן. התוצאה, מחיר הדירות יורד. כן, זה כזה פשוט. עלות דירה בישראל מתחלקת היום כך. כבר היום חסרות בישראל יותר מ-100,000 דירות, והמספר הזה רק ילך ויגדל. המחסור הזה בדירות ייצור מצב שבו לאנשים פשוט לא יהיה מקום לגור בו, ומחירי הדירות ימשיכו לעלות. המדינה חייבת להפשיר קרקעות, לקצר בירוקרטיה מיותרת, להשקיע בתשתיות איכותיות, במבני ציבור, ולתמרץ קידום פרויקטים. הפתרון פשוט. תנו לקבלנים לבנות.